שלום לכולם, היום אני הולך להראות את Call of Duty Modern Warfare 4, את השלב הראשון. בעצם יש לי עוד ערוץ בשם יונתן סוויסה, ואני פתחתי ערוץ חדש רק בשביל המשחקים. אני הולך לעשות את הסרטון הזה בתוך הערוץ הנורמל שלי וגם כן בערוץ זה שאני פותח עכשיו, כדי שיהיה לי יותר נוח ושזה לא יהיה מעורבב. אז בעצם אני עושה גם כן זה וגם כן את זה גם כן בסרטון הזה, גם כן בערוץ הזה וגם כן בערוץ השני, והולך להיות שמח. טוב, אני מדלג תמיד, אני רק עשיתי את הפתיחה בשבילכם. זה גז, הוא הולך ללוות אתכם לאורך כל המשחק. זה עוד איזשהו משמעות די מוזר. אוקיי, לחיצה ימנית על העכבר כדי לעשות כוונת, לראות בזה ובזה. שואל אתכם אם אתם רוצים כשאתם מעלים למעלה את העכבר להוריד למטה את הרובה, או להפך, כשאתם מורידים למטה את העכבר הרובה יעלה למעלה. אז אני עושה לא, כי זה פשוט יותר נורמלי. אוקיי, עכשיו מורידים את הכוונת ואתם צריכים לראות רק ככה. עכשיו פשוט תפוצצו את הלוח. עכשיו זה הולך להיות על זמן, אז אתם צריכים להיות די מהירים. אוקיי. עכשיו יש כאן אקדח, אתם לוקחים אותו ב-F. עכשיו אתם עושים 1 או 2, 2, לא כזה משנה. עכשיו תסתכלו כאן על האבטיח, במקום Y אתם לוחצים V. יכול להיות שאני טיפה טועה באותיות באנגלית, אבל לא כזה משנה. העיקר שאתם מבינים שאתם צריכים ללחוץ על V במקלדת, ואת זה כולם מבינים אני מניח. V, מי לא יבין את האות הזאתי. אוקיי, אז כאן בעצם במחסן יש את קפיטן פרייז, אתם יכולים ללחוץ על טאפ כדי לראות את המשימות שלכם בכל שלב. הנה קפיטן פרייז, זה עוד איזה כמה מוזרים. אוקיי, אני פשוט אדלג כי אין לי את כל הזמן שבעולם. חשוב להסתכל למעלה בזמן שאתם עולים ולא למטה, אחרת אתם תרדו אפילו אם אתם לוחצים על למעלה. עכשיו אתם בעצם עולים אליו, עוד איש מוזר, 4 אמונים ועוד רובה קצת יותר טוב כי הוא רואה ממש מהר. אתם יכולים לראות מכאן קצת מה הולך להיות. עדיף שלא תיפלו עכשיו, יש לכם כאן חבל F ברגע אוקיי, עכשיו כאן אתם לוחצים על 4 כדי לעשות פלשבק בתוך זה טיפה למשביע עליכם, אבל לא איזה משהו מיוחד. כאן עוד פעם 4 פלשבק. עכשיו כאן אתם עושים שיפט ועוד הליכה רגילה. כמובן שללכת זה ב-W, A, S ו-D. אל תראו על המסכים, זה סתם יהרוס לכם. אם אתם רוצים לעשות שוב פעם את המחנה הזה ברמה הכי קלה, אם אתם רוצים לעבור את המשחק, בינונית, קשה או מאוד קשה, אני אעבור בקלה כדי שלא יהיה לנו פשלות. ויאללה ביי.